היא בליבי עכשיו, בתוך ליבי, כמו הרבה צללים, כמו הרבה שבילים, כמו עשן. היא רק שלי עכשיו, היא בחובי, כנוף הרבה עלים, כמנהר כחולי, עכשיו היא כאן. אהבתיה, אני יודע זאת פתאום. אהבתיה, פתאום עכשיו, פתאום היום, כן היא שלי עכשיו. אהובתנו, רצינו לאחל כמו שצריך, הרבה מזל טוב מהארץ פה. מתגעגעות אלייך בטירוף ואוהבות אותך המון ורוצות להגיד לך שתהיי תמיד מאושרת ושתבלי ושיהיה לך מזל טוב. תעשי הרבה כסף, זה הכי חשוב, בגלל זה שם. ובקרוב נתראה בטוח בארץ, בחול, מתי אנחנו נתראה. נכון, וזהו, כבר את 22, את כבר לא ילדה קטנה. אנחנו שמחות שהולך לך, וכיף לנו לראות מה אתה עושה? וכיף לנו לראות תמונות שלך, לראות שאת נהנית. אנחנו אוהבות אותך המון המון. כנ"ל, סתם. ילד די, אנחנו חולות עליה, אנחנו מפסיקות לחשוב עליך כל יום פה. תחזרי לנו מהר, או שאנחנו נבוא אלייך מהר. וזהו, ויום שמח, והכל נשיקות, אהבה, חולות עלייך. מזל טוב! מזל טוב! עולה היא מתוכי, עולה בכל כוחי, כמו השיר. אני קורא בכל בני האדם ומרחבי שם וכל רוחות הים והגלים, אם תשמעי. Аленочка, привет! Поздравляю тебя с днем рождения. Тебя очень-очень любим. Очень жалко, что ты вдалеке от нас. Но скоро приедешь, накроем стол, пригласим много-много гостей. Надеюсь, что тебе хорошо в этот день. Мы мысленно с тобой. Алена, с днем рождения. Соскучились очень. Давай приезжай, хватит работать, ты будешь отдыхать. Спасибо на иврите. На иврите скажи, что ты бывала. Да, не скажи. אהבתיה, אני יודע זאת פתאום. אהבתיה, פתאום עכשיו, פתאום היום, כן היא שלי עכשיו, כמו השיר, עולה היא מתוכי, עולה בכל כוחי, כמו השיר.